מערכת מכלול נט מאפשרת לסטודנטים להגיש בקשות אישיות במגוון נושאים הקשורים ללימודים ובנושאים מנהליים שונים. כאשר סטודנט מגיש בקשה באמצעות מכלול נט, בנושא שבאחריותכם, היא מופנית אליכם ומאפשרת לכם לעיין בה ולהחליט אם לאשרה או לדחותה. כמו כן תוכלו לעיין במסמכים אותם מצרף הסטודנט על מנת לתמוך בבקשתו. קיימת גם אפשרות שהודעה על כך שסטודנט הגיש בקשה תופיע גם בדואר האלקטרוני שלכם או במסרון SMS. החלטתכם הסופית תגיע לסטודנטים באמצעות המערכת המקוונת, במייל ובמסרון. מתוך פורטל המרצה, הקישו על בקשות וערעורים. כעת לחצו על מענה לבקשות. במסך זה ניתן לראות את סוגי הבקשות השונות. שימו לב כי המספר המופיע ליד שם הבקשה מייצג את כמות הבקשות החדשות הממתינות לטיפולכם. לחצו על סוג הבקשה בו ברצונכם לטפל. הבקשות ממוינות על פי סטטוס הבקשה. אלו הן הבקשות הדורשות טיפולכם ואשר הינן בסטטוס טרם טופל. בקשות בסטטוס התקבל, בקשות בסטטוס נדחה, ובקשות בסטטוס ממתין לחוות דעת. לטיפול בבקשה, לחצו על נושא הבקשה. תוכלו כעת לצפות בפירוט הבקשה. שם השיעור בו בחר התלמיד להגיש את הבקשה מופיע גם הוא. ניתן גם לראות את שם הקובץ שצורף לבקשה. שימו לב כי לא בכל נושא של בקשה נדרשת בחירת שיעור. הוספת השיעור תלויה בהגדרות הבקשה. לצפייה בקובץ מצורף, לחצו על הצלמית הזו. בקשה לחוות דעת. קיימת אפשרות לבקש חוות דעת מגורם מוסמך בטרם החלטה ודיון בבקשה. לצורך בקשת חוות דעת, יש ללחוץ על חוות דעת. תתקבל רשימת אנשי הסגל הרלוונטיים לעניין חוות דעת זו. ישנה גם אפשרות לחפש שם על ידי מעבר בין הדפים או על ידי שימוש במסנן. יש לבחור את איש הסגל לצורך מתן חוות הדעת וללחוץ על בחר. הבקשה עברה לסטטוס ממתין לחוות דעת. נשוב כעת לבקשות בסטטוס טרם טופל. הוספת תגובה. כל חבר לדיון בבקשה יכול להוסיף תגובה. נדגים כעת הוספת תגובה. לחצו על הוסף תגובה. נפתח חלון להוספת מלל התגובה. הוסיפו תגובתכם במלל חופשי. בסיום, לחצו על שלח. הבקשה עדיין בסטטוס טרם טופל. לצפייה בבקשה, לחצו על סימן הפלוס. לצפייה בתוכן התגובה, לחצו על נושא התגובה. במסגרת הדיון בבקשה, תוכלו כמובן להגיב על התגובה. קבלה ודחייה של בקשה. נדגים קבלת בקשה. ראשית יודגש כי רק מי שהוגדר כמנהל יכול לקבל את הבקשה או לדחותה. לחצו על קבל. במסגרת האישור תוכלו להוסיף מלל לנימוק ההחלטה. לסיום, לחצו על שלח. הבקשה שאושרה עברה לסטטוס התקבל. כעת נדגים דחייה של בקשה. לחץ על דחה. כמו במקרה של אישור הבקשה, ניתן גם בדחייתה להוסיף מלל לנימוק ההחלטה. לסיום, לחץ על שלח.
הבקשה עברה לסטטוס נדחה.